שעה ערב מאוחרת. שומעים אותי? מעולה. ובכל אופן, בשעה כזאת קצת להיכנס למשהו יותר תלמודי, קצת קשה, אבל בכל אופן ננסה ביחד לנסות ללמוד קצת על המערכות שבונות את מערכת המגיד שלנו בליל הסדר, ולנסות לתהות על הרכיבים השונים ועל היחסים ביניהם, ולא בהכרח שנצא מפה עם מסקנות ברורות, אבל אני מקווה שנצא עם חומרי חשיבה, לנסות לחשוב על מהו התהליך ומה הם הכוחות הפנימיים שעובדים בתוכו. אז ברשותכם יש את המשנה של מסכת פסחים, פרק י', יש לכם את הקטע של המגיד, ובואו נסתכל ביחד על מה החלקים שמהם מורכבת היחידה של המגיד. אז יש לנו בעצם יחידת המגיד במשנה מצויה מהכוס השני, שמשנה ג' מקדימה לפני כן, שלפני זה, לפני שנתחיל את המגיד, מביאים לפניו, הביאו לפניו מצה וחזרת וחרוסת ושני תבשילים. במקדש, אם מביאים לפניו גופו של פסח, מביאים כבר את האוכל, ואז קורה דבר קצת מוזר. מזגו לו כוס שני, וכאן הבן שואל, היינו מצפים שאם מביאים את האוכל, אז נאכל. נכון? והנה זה לא קורה, ויש איזושהי הפסקה מתודית מאוד ארוכה של המגיד, שכולנו רוצים להגיע גם לארוחה, ומשום מה זה מתעכב. השאלה למה ומדוע, ותמוה על זה כל מיני במשך הדורות. ובהמשך ננסה אולי להציע איזושהי הצעה, גם שתתייחס לנקודה. ועוד אם בכל אופן אני ממשיך הלאה. מזגו לפניו כוס שני, וכאן הבן שואל אביו. ואם אין דעת בבן, אביו מלמדו. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, הלילה הזה כולו מצה, שבכל הלילות אנו אוכלים שאר הירקות, הלילה הזה מרור, שבכל הלילות אנו אוכלים בשר כלי של לוק ומבושה, הלילה הזה כולו כלי, שבכל הלילות אנו מטבילים פעם אחת, הלילה הזה שתי פעמים, ולפי דעתו של בן אביו מלמדו, מתחיל בגינות ומסיים בשבע, ודורש מארמי עובד אבי, עד שיגמור כל הפרשה כולה. אז פותח את המגיד ומשנה, ההוראה, כאן הבן שואל. זה בעצם נקודת הפתיחה. ואת מי הוא שואל את אבא שלו? ואם אין דעת הבן לכאורה לשאול, אז האבא ילמד אותו לשאול, ולכאורה זה בעצם המה נשתנה שמובא פה, איזה שאלות ראוי לשאול בליל הסדר. ונשים לב שהשאלות האלה בעצם סובבות, לא שאלות מופשטות, אלא שאלות הסובבות על מאכלי ליל הסדר. מאכלים שבעצם הבאנו אותם מקודם, ועליהם סובבות השאלות. בסדר? אני כבר פה אפתח ואומר שתיאורטית יש לפנינו שתי אופציות מה היו השאלות שהבן ישאל את אבא שלו. אופציה אחת, כל מיני שאלות שמטרידות אותו על ליל הסדר. והבת שלי הודיעה לי שיש להם שתי שאלות מוכנות ליל הסדר, שכל ילד הציע שאלות בכיתה, והם רשמו על הלוח, וכל ילד בחר שתי שאלות שהוא הולך לשאול בליל הסדר. אז זה שאלה כבר שאלות מוכנות. אז זאת אופציה אחת, שהבן ישאל שאלות שמטרידות אותו, מה החוקים במשפטים, כל מיני שאלות. אבל זה מעניין שהשאלות שהאבא בו, שהמשנה שמה בפיו של האב לכאורה, אם כך קוראים את המשנה, לומד את הבן, זה שאלות שלא שאלות מופשטות, זה שאלות הקשורות למאכלי הלילה, שאיפשהו כבר התרמנו את ביאתם. זה כבר איזשהו פתח להבין למה הבאנו אותם. בכל אופן, ממשיכה המשנה ואומרת, ולפי דעת של בן, אביו מלמדו, זאת אומרת, אחרי השאלות, יש בה שלב, כשאבא מלמד את הבן שלו, מה הוא מלמד אותו לכאורה? פתוח. אין פה איזשהו תשובות ספציפיות שאמור לענות לו. אבל כן יש פה קווים מנחים אולי, מתחיל בגינות ומסיים בשבח, ויש גם את הדרשה של ארמי עובד אבי, שהוא איזשהו, אולי בפעולת הדרשה,
עצמה, ולא רק הקראת פרשת ביקורים, מסמלת גם פעולה לימודית, כי הלימוד של עולם התנאי היה מדרש פסוקים. אז איך אבא מלמד את הבן שלו בין השאר, יש תורה, בוא נלמד התורה, בוא נדרוש אותו. אולי אפשר להציע שזאת החלק מהמשמעות של תהליך הלימוד שיש פה, אבל יש פה אם כן שאלה של הבן ותשובה של האב, שהיא בעצם תהליך לימודי, שבו אבא מלמד את בנו. זה לכאורה יחידה ראשונה במגיד. יחידה יחסית פתוחה. השאלות פתוחות, התשובות לכאורה פתוחות, רק כשבאמצע יש לנו איזו שאלה, שאלות על מה נשתנה, שהן קצת, הן סוגרות לנו, כן? וסובבות סביב האוכל של הסעודה שוב. משנה ה', רבן גמליאל היה אומר, כשלא אמר שלושה דברים אלו בפסח לא יצא ידי חובתו, ואלו הם פסח מצר ומרור. פסח השום שפסח המקום בתי אבותינו במצרים, מצה השום שנגלו אבותינו במצרים, מרור השום שמרעו המצרים את חיי אבותינו במצרים. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, שנאמר ויגדל לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי וצאתי ממצרים. לפיכך אנו חייבים להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להלל ולקלס, למי שעשה לעבודנו ולנו את כל הניסים האלו, הוציאנו מעבדות להירות, מהגול לשמחה, מעבר ליום טוב, ופילה לאור גדול, משעבוד לגאולה, ונאמר לפניו, הללויה. אז זה לכאורה המשנה ה', אפשר לחולק אותה לשני נושאים. חלק הראשון, זה שלושה דברים שרבן גמליאל אומר, שאדם שלא אמר, לא יצא ידי חובתו, פסח מצר ומרור, ויש גם את הנימוק. פסח השום שפסח, מצה השום שנגלו, ומרור השום שמררו. האם, איך זה קשור למה שהיה לפני כן? האם זה קשור לקטע הקודם, זה יחידה בפני עצמה? מה זאת יחידת רבן גמליאל שנמצאת לנו פה בשלב השני של המגיד? ואם אני כבר אקפוץ, מהו השלב האחרון של היחידה הזאת? לכאורה, שלב המשנה מוליכה אותנו, אלא הלל. אפשר לומר אם כן, שלב שאלת הבן ולימוד האב, שלב חובת שלושת האמירות, ושלב הללויה, אמירת הלל. ובזה סגרנו את היחידות. שלושת היחידות שבהן זה מורכב. עדיין אני חוזר אם כן לשאלת רבן גמליאל. מה היא עושה פה? היא בפני עצמה, היא קשורה לבן, לא קשורה לבן? זאת שאלה קשה. אז אפשרות אחת לבוא ולהגיד שרבן גמליאל עובד לפני עצמו. יש לכל בן אדם חובה לומר בליל הסדר שלושת הדברים האלו ולבאר את העמם. למה יש לו חובה לומר אותם? אז לכל אפשר להוציא את זה מהפסוקים, אבל בינתיים זאת חובה בפני עצמה. איזה חובה הוא לא יצא? לא יצא ידי חובתו. איזה חובה הוא לא יצא? חובת הגעת לסדר, חובת אכילת הפסח, חובת אכילת המצה, איזה חובה הוא לא יצא? זאת שאלה שנידרש אליה בהמשך. הסיבה לטעון שזה עומד לפני עצמו, שרבן גמליאל לכאורה לא קושר את עצמו למה שלפניו. כל שלא אמר. הוא לא מוזכר פה הבן, זה לא מובא כלימוד, זה לא ללמד בנו, זה לומר. משהו שביני לבין עצמי, אני צריך לומר את זה. מצד שני, ניתן לטעון, בכל אופן לחיבור, כי באופן פלא, שלושת הדברים שרבן גמליאל אומר, קשורים באיזשהו הקבלה, למה נשתנה שהוזכר מקודם, מה היו השאלות? השאלות היו על הפסח, על הצלי, על המצה, ועל המרור, לפחות חלק מהשאלות, שלוש שאלות מתוך המה נשתנה, היו פסח, מצה ומרור, ושאלו מה נשתנה, והנה התשובה. פסח, השום שפסח, מצה, השום שנגלו, ומרור, השום שמררו. ואז בעצם, אפשר לטעון שרבן גמליאל הוא בעצם סוג של תשובה אלטרנטיבית לשאלות המה נשתנה. הבן שאל את השאלות הללו, והוא מגיב. כן. אולי, יכול להיות שהוא חולק פשוט. אפשרות. לעומת ליל הסדר כשיח בין אבא לבן, ליל הסדר כשיח פנימי. יפה. עכשיו הצעה של חבר מתתיהו,
היא בעצם לבוא ולטעון, וזה קשור לשאלה הקודמת, עד כמה הוא ממשיך, עד כמה הוא חולק, אז יש פה הצעה באמת לומר, שרבן גמליאל חולק, אבל חולק, אפשר להגיד שהוא חולק, וטוען שבכלל אין פה תהליך לימודי, בין אבא לבין. אפשרות אחת. יש חובת אמירה. יש חובה לומר את הדברים האלה, זאת הצעה אחת. הצעה השנייה זה שהוא חולק על מה זה המגיד. המגיד זה לא שהבן שואל מה שהוא רוצה ואתה עונה לו לפי דעתך, לפי דעת הבן. הילד שואל את השאלות שקשורות לאוכל, ואתה עונה לו את השאלות התשובות האלה. פסח, מצה ומרור. יש פה קשר אל הקונקרטי של מה החלל אל הסדר, וסביבם השאלות, וסביבם התשובות. ואז הוא חולק בעצם על הדעה הקודמת שיצרה אפשרות לשיח פתוח. שאלות פתוחות, תשובות פתוחות, מין לימוד תורה, מין אגדה אל הסדר, שאין לה חיבור הכרחי לקונקרטי של הפסח מצה ומרור. זאת ורסיה שאפשר להציע, איך רבן גמליאל בעצם משוחח עם מה שלפניו. זהו. הבעיה, להגיד שרבן גמליאל עומד באופן עצמאי לגמרי, ושחוזרים, הולכים אל הפסוקים, ורואים איכן הוא נמצא, איכן נמצאים בעצם בכלל הפסח מצה ומרור, והאמירות האלה, של פסח השום שפסח, מצה השום, מאיפה הגיעו האמירות האלה? מאיפה הגיע החובות האלה שרבן גמליאל? כשנלך על הפסוקים, האפשרות להגיד שהוא עומד עמידה לגמרי נפרדת מהתרחשות של הבן, היא תהיה צריך חיוב. אבל לפני שאנחנו ניכנס לתוך השלב הזה של להעמיק בתוך הפתרונות לשאלות האלו, אני רוצה כבר להציע איזושהי הצעה, שבמבנה העריכתי שבה המשנה ערכה את זה, ואם אני מניח את זה כרצף ולא כמחלוקת פנימית על מה הוא המגיד שהמשנה מציבה לי, אם אני כן קורא את זה כרצף, ניתן לטעון שיש בו תהליך בעצם התפתחותי שקורה בתוך המגיד. האדם מתחיל ממקום שהוא כביכול חיצוני לו. הבן שלו יש לו שאלה, לא אין שאלות בחיים, יש לו כבר את כל התשובות, הרי הוא בן אדם בוגר. שאלות יש רק לילדים. בוגרים הם כבר אנשים שכבר סתמו להם את הראש בתשובות, והם יודעים כבר להגיד אותם. אז לכן השאלות בליל הסדר מתחילות מהילדים. הילד שואל, ואבא בעצם מאותגר. מאותגר. מאותגר על ידי הילד והוא צריך, והוא מלמד אותו. הוא מלמד לפי דעתו של בן, ומתאים את מודע הילד, ולכאורה זה תהליך שאבא כביכול יוצא מעצמו לצורך הילד. והנה מגיע השלב השני שרבן גמליאל ואומר, לא, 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 לא. אתה לא רק יכול להגיד את זה לילד, יש לך גם אמירות שאתה חייב לומר. אתה חייב לומר אותן. לא רק אתה צריך ללמד את הבן שלך. אתה צריך לומר את האמירות האלה. מה שאתה הולך להגיד לילד, בסוף מעמיד אותך על הזהות שלך ועל המשמעויות החשובות שאתה צריך להביא בחיים שלך, וזה כבר הופך להיות אמירות עצמיות שלך, אמירות שלא תלויות בילד. אולי הם התגרו מתוך הילד, אולי המסע היה המסע של הילד, אבל בסוף זה הפך להיות אמירות שאתה חייב לומר. אתה חייב לומר אותן. ומתוך האמירות האלה עולה גם הצעד הבא, שמתוך כך שאני חייב לומר אותן, ולהבין ולהעמיד על הזהות הזאת של האמירות האלה בליל הסדר, אני גם חייב לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. המשמעות שאני מחויב לומר את האמירה הזאת בעצמי, למה אני אוכל פסח, למה אני אוכל מצה, ולמה אני אוכל את המרור, וזה משמעות שאני זקוק לומר אותה, לא כי הילד יש לו שאלות והוא לא יודע, בעצם כבר מביאה אותי למקום שחייב אדם לראות את עצמו, לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. אני חייב בעצמי לעמוד בתוך המקום הזה, ומתוכו גם לחוות את החוויה הזאת ולומר את האמירה הזאת, ואולי מתוכה אני גם אמור לענות לילד שלי, או לפחות זה המקום ששאלת הילד הובילה אותי אליו, הובילה אותי אל איזשהו היכרות עצמית והתבהרות עצמית ביחס למה קורה פה, ואני חייב לומר את זה לעצמי, ואני חייב לראות את עצמי כאילו אני יצאתי ממצרים, ואולי מתוך כך אני גם חייב להולד את הקדוש ברוך הוא, כי הצעד הבא שמשנה מובילה אותנו, ושלפי כך אנחנו חייבים להודות, להלל ולשבח, לפורר ולעורר מהדר ולברך ולעלה לקלס, מי שעשה עבודנו ולנו את כל הנושאים הללו, ויצאנו מעבדות לחירות, מהגון השמחה והאבל ליום טוב, ומפעילה לרב גדול ושיבוד לגולה ונאמר לפניו אל אלוהיה. הניסים האלה לא קרו רק לעבודנו, קרו לעבודנו ולנו,
וממנה התרחשות ההתרחשות שבעצם חוזרת אלינו בעצמנו, והנה המסע שהתחיל במפגש עם הילד הופך להיות מסע שלי בעצמי. בסדר, על המסע הזה עוד נדבר, זאת הצעה, הצעה שקורה את משנה ברצף כרצף, בתור תהליך התפתחותי שקיים פה, ממפגש בין אבא לילד, לאמירה וחובת אמירה עצמית, לראיית עצמי כאילו אני יצאתי מצרים, ומתוך כך יכולת להלל, ולא רק לספר, ולא רק לומר, ולא רק ללמד. זהו, זאת הצעה, לחשוב, ההתרשות המגיד, אם אנחנו אכן מקבלים את זה בצורה הזאת. אז בואו נתקדם קדימה, לתוך המקורות של הפסוקים שמתוכם זה צומח. מה שאתה מדייק את זה שפרק ז' הרמב״ם, פרק ח', הרמב״ם לא מביא שאומרים רבן אליעזר אומר כל שלא אמר שזה הדברים האלה. מדורת אומר, פסח זה ואחר כך מחזיר את השולחן, אחרי שעקרו, מחזיר השולחן לפניו ואומר פסח זה שאנו אוכלים וכו'. כלומר, זה הרמב״ם משמיט את הקטע הזה בהגדה, בפרק ח', בנסח ההגדה הוא כן מביא אותו, אבל פרק ח' זה מראה שזה יותר עניין של תודעה ופחות עניין של ציטוט פסוקים, ציטוט דברי רבן גמליאל. אוקיי, עוד נגיע לרמב"ם אולי בהמשך, נראה אם ניגע בו. בסדר? אז אני מראש... אז בואו נקפוץ ישר לפסוקים ונעשה... לראות מתוכם. אז יש למעשה מפורסם לנו שיש לשבת ארבעת הבנים שהתנאים בעצם בנו כמבנה, שזה מקומות שבהם הבן שואל את האבא שלו שאלות. אז שלושה זה אצלנו בשמות י' ב' י' ג' ו... אחד בדברים וב, בדברים וב נניח בינתיים, שאת הבן החכם של רבי ישמעאל נניח בינתיים, בוא נשאר שנייה עם מה שאצלנו. והיה כאמרו אליכם בניכם מה העבודה הזאת לכם, ואמרתם זבח פסח הוא, להשם אשר פסח על בני, בתי בני ישראל במצרים, ונוגפו את מצרים ואת בתינו הציל, ויקו דם וישתחוו. אז פה אנחנו רואים את השאלה של הבן, מה העבודה הזאת לכם, ואת התשובה שאתה צריך לומר, ואמרתם, זבח פסח הוא להשם, אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, ונוקפו את מצרים, ובתינו הציל, ויקו דם וישתחוו. ופה יכול להיות שזה בעצם המקור לרבן גמליאל, שחייב אדם לומר פסח, אז שום שפסח, וככה זה מובא אצלנו בהגדה, כשהגדה, אצלנו מביאה את רבן גמליאל, היא לא מסתפקת בלהביא אותו בקיצור כמו במשנה, היא כבר מביאה פסוקים שמנמקים, חלק פסוקים וחלק גם טעם, כל מיני פסוקים שבעצם מנמקים את האמירות הללו. אז על הפסח היא מביאה את זה, ואמרתם זה והפסח הוא, להשם אשר פסח בתי בני ישראל, וזה גם מתחבר ללשון של רבן גמליאל, כל שלא אמר, אז יש פה ואמרתם, אנחנו צריכים לומר, זה והפסח הוא. יש לנו צורך לומר את האמירה הזאת. התוספות שואלים, אוקיי, אז נתנו מקור לפסח, שצריך לומר, אבל מה עם מצב המרור? מניין? התוספות עונים שהתשובה היא שיש לנו היקש, מצב המרור הוגשו לפסח, איפה הם הוגשו? צורך העניין, על מצרות מורים אוכלו. אוקיי, אז כמו שפסח יש צורך לומר, גם מצב והמרור צריכים לומר. זו תשובה אחת אפשרית. מאיפה רבן למד רבן גמליאל? שחייבים לומר פסח מצה ומרור, אוקיי? בואו נלך לאפשרות נוספת, שנתקדם הלאה לשמות י' ג' השם משה אומר לעם, זכור את היום הזה עשתם מצרים בית עבדים, כי ביום חוזק יד הוציא השם אתכם מזה, ולא יאכל חמץ, מצות יאכל את שבעת הימים, ולא יאכל חמץ ולא יאכל שאור בכל גבולך, והגעת לבנך ביום ההוא לאמור, ועבור זה עשה השם לי, בצאתי מצרים. אז יש לו והגעת לבנך, שאפשר להגיד שזאת מצוות המגיד, כמו שאנחנו מכירים אותה, שצוטטה בחלק הראשון. שאדם צריך ללמד את בנו, מגיד. אבל, יש פה למעשה,
אם נמשיך עוד קצת לקרוא, יכול להיות שיש לו בעצם את רבן גמליאל על המצה. למה? כי לא כתוב ויגד על בנך נקודה. מה כתוב? בעבור זה עשה השם לי בצאתי מצרים. מה זה בעבור זה? אז הנושא של הפרק שלנו זה המצה. ולפי זה בעבור זה, זה בעבור המצה. ואז בעצם האגדה היא לא להגיד לו מה היה ועבדים היינו ועובדה וזרה היינו. ויגד על בנך זה להגיד לו שהמצה הזאת שלפנינו, בעבור זה השם הוציא אותנו ממצרים. ויש פה איזשהו חיבור שבה האגדה היא לא העברת מסרים עליה לסדר, אלא סיפור שמחובר וצומח מתוך מהחלל לסדר. מתוך המצה שלפנינו, היא בעצם העדות, והיא בעצם הנוכחות שמתוכה עולה הסיפור. ואותה סיפורה של המצה אני צריך לספר. מצה הזו על שום מה? משום שנגלו. זה בעצם המצה. אז יש לנו את הפסח, יש לנו את המצה, עכשיו המאור הוא היחיד שחסר. אבל אותו דבר חוזר, עוד נגיע לזה בהמשך, עוד מעט נראה אותו, אבל זה בעצם ההצעה שרבן גמליאל הוא בעצם מצוי בתוך הפסוקים. כמו ששאלת הבן מצויה, ככה רבן גמליאל מצוי, ובעצם הוא מצוי כהמשך. הוא לא מצוי באמת כנפרד. וזה מחזיר אותנו יותר לאפשרות שהאמירה של רבן גמליאל לא תלושה מהתרחשות הבן, אלא היא כן שלב שצומח ומתפתח מתוך המפגש עם הילד, מתוך המפגש עם המן השתנה, היא כן קשורה למגיד, אבל יכול להיות שהמגיד הזה הוא לא כמו שאנחנו מדמיינים לעצמנו את המגיד. אנחנו מדמיינים את המגיד יותר כשאלות בין כלליות ותשובות בין כלליות. יכול להיות שאכן רבן גמליאל מצביע לנו על מגיד מסוג אחר. או מגיד שאלטרנטיבי, מגיד אלטרנטיבי. אל מול המגיד המלמד, המשוחח, הכללי, המופשט, הרעיוני, מציע רבן גמליאל את המגיד הקונקרטי. ובהקשר הזה יכול להיות שזה פשט פסוקים. כי אם נסתכל לפשט הפסוקים, אין שאלת הבן עולה וצומחת, אלא מתוך זה שיש מעשה לפנינו. יש פסח, אז הילד שואל, מה זאת? מה זה הפסח הזה? או שיש את הפדיון לבכור, את הפטר רחם, ואז הבן שואל, מה זאת? אמרה, אתה לא חוזק יד. ויש את המצב, ועל זה מגיע המגיד, לומר בעבור זה עשה השם לי. לעולם האגדה איננה התרחשות מופשטת, אבסטרקטית. לעולם היא בעצם סיפור שצומח מתוך המעשה. אין לו מספרים סיפורים מופשטים. אין לו מספרים סיפורים שמספרים ימי העבר, בלבד. הסיפורים הם בעצם עולים מתוך הקונקרטי עצמו, מתוך המעשה, מתוך האורח חיים, מתוך הקיום עולה הסיפור. והקיום הוא נושא את הסיפור, ומתוכו הסיפור צומח. וזה אולי גם פשט פסוקים. הצורה שבה אנחנו מכירים את המגיד, שבו המגיד כאילו תלוש מהקשרו, תלוש ממה שהיה לפניו, וכאילו צריך לשאול שאלות ולהגיד כל מיני סיפורים על מה היה בליל הסדר, מה קרה אז, להעביר מסר, להעביר סיפור על, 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 על אירועים היסטוריים שהיו. יכול להיות שכל הדבר הזה הוא לא, אולי לא נכון. כי באמת המגיד צריך לצמוח מהקיום עצמו, שנוכח ונמשך מדור לדור, דרך העשייה שלנו, דרך אורח החיים המעשי שלנו. מתוכו צומחת הרוח, ואליו היא שאבה. וזה פשר אחר, לא, לנסיעת הרוח. הרוח צריכה לצמוח מהגוף, והרוח צריכה לשוב לגוף. אין פה רוח מופשטת, אין פה רוח אבסטרקטית, אין פה רוח שנתלושה מהקונקרטית. ולכן, כמו שזה בנוי בתורה עצמה, שהפסח, גופו של פסח, קודם את שאלת הבן, ושאלת הבן עולה מתוכו,
ואליו אישה בתשובת אמירת האב, גם לדורות, במקדש. כאן מביאים גופו של פסח. היום מביאים את קרקע לסדר. ועל זה נגיד את המגיד. עכשיו יבוא הסיפור. אך על זה יבוא הלל. אין לנו סיפור מופשט שיבוא בהמשך האוכל. אנחנו רוצים את הפסח לפנינו. ומתוך הפסח נספר סיפור. מתוך הפסח נעלה התרחשות. ואת סיפור החיים הממשי שלנו, שניסב ונוכח דרך הקונקרטי שלנו, מדור לדור, אנחנו מספרים את הסיפור. זאת ההצעה שמחזירה ומעגנת כבר לא רק ברבן גמליאל, אני רוצה לומר, כבר את המגיד עצמו, במובן מסוים יכול להיות שצריך לעגן לתוך הדבר הזה. איפשהו, זה לא התודעה שבה אנחנו חיים, זה לא התודעה שבה אנחנו חושבים, אנחנו איפשהו תלשנו את המגיד לעניין נפשי, לעניין שעומד בזכות עצמו. יכול להיות שרבן גמליאל בעצם מורה לנו, הוא מחזיר אותנו לאיזשהו הבנה אחרת של כל ההתרחשות ושל כל הצורך שלנו להגיד את הדברים בתוך המוחשיות, על זה להגיד את המגיד ולחזור ולקבל את התשובות, לא רק בתהליך של תשובה כללי, אלא תשובה שבסופו של דבר חייבת לעגון שוב באמירה שלנו שלושה דברים, פסח, מצה ומרור, ונראה שלא סתם אומרים פסח, מצה ומרור, אלא מלשון הגמרא נראה שגם את האמירות הללו עושים מתוך הנחשה קונקרטית. בואו ניגש שנייה. למחילתא, אתם רואים את המחילתא לרבי שמעון בר יוחאי, במדרשים. נדלג שנייה לרבי ישמעאל. בואו ניקח את רבי ישמעאל. אוקיי, נתחיל לפי הסדר. שומע אני מראש חודש, תמוד לומר ביום ההוא, אי ביום ההוא יכול לי בעוד יום, תמוד לומר בעבור זה. בשעה שיש מצה ומרור מונחים לפניך על שולחנך. הם צריכים להיות על השולחן, אפשר להבין שזה רק נקודת ציון, אבל אפשר להבין שזה לא נקודת ציון בלבד, אלא זו עצמה חלק מהמשמעות. בשעה שהם על שולחנך, אז קוראת ההתרחשות והגעת לפניך. ועבור זה עשה השם לי, אומר חדר בישמע בר יוחאי, כל זמן שגופו של פסח קיים. גופו של פסח קיים, אתה עליו צריך לומר את האמינות. אני ממשיך איתכם הלאה, לגמרא, במסכת פסחים, דף קט"ז עמוד ב', דף קט"ז עמוד. גמרא. אמר רבא, וצריך שיאמר ואותנו הוציא משם. ודברי רבא האלה מתחברים ואולי הם בעצם הבסיס למה שאנחנו מכירים מהאגדה שחייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, וזה נמצא דווקא פה. השאלה למה רבא אומר את המשפט הזה דווקא פה, דווקא בעצם על המשנה הזאתי של רבן גמליאל, שחייב אדם לומר שלושה דברים אלו דווקא פה. למה דווקא פה בא הדגש של רבא, הדגש של החוויה האישית, של ואותנו הוציא משם? למה? אני אמשיך הלאה, אמר רבא, למשפט הבא שרבא אומר, מצה צריך להגביה, מרור צריך להגביה, בשר אני צריך להגביה, ולא עוד אלא שמירת אוכל קודשים בחוץ. למה הגבהה? מה הגבהה זו עושה? אז כשאנחנו אומרים פסח, מצה ומרור, היו מגביהים. ולמה היו מגביהים? כתוב, עבור זה עשה השם לי. אז צריך להראות מה זה זה. אז בעצם המצה הזו שאנו אוכלים על שומה, ומרור זה, ופסח, למה צריך להגיד פסח זה? אבל לא, אל תגביה את הפסח שלא יהיה נראה כי אוכל קודשים בחוץ. אבל את המצב המרור תגביה. פה אנחנו רואים ביטוי נוסף של ההמחשה, של ההנחכה, שבתוכו בא הסיפור. לא מספיק להגיד פסח, מצה ומרור, אלא באמת אנחנו רוצים להנכיח את אותו מציאות מוחשית של הגוף
הגוף הסיפורי. הגוף הסיפורי, שזה המצב והמרום, אנחנו רוצים לחוות אותה, לנכוח אותה, להגיד זה. והזה הזה הוא כל כך קריטי, שהוא... זו הדרך שבה התורה מייצגת אותה. התורה לא אומרת, וגם פה, היא אומרת, בעבור הפסח עשה השם, בעבור זה עשה. והזה הוא בעצם שיבת המילה אל הקונקרטי. כי במילה הזה, אני רק מצביע על הגוף. אני לא משאיר אותה כמופשט. אני מחזיר אותו אל הקונקרטי. אני מעגן אותו שם. וככה אני רוצה לפגוש אותו. וזה עד כדי כך, עד כדי כך חשוב. השיבה אל הזה, שמורה באצבע, שטוען רבי חבר יעקב, את הטענה הרדיקלית והפלאית כל כך, שסומה לא, סומה פטור מלומר אגדה. ולמה סומה פטור מלומר אגדה? כי הוא לא יכול להגיד בעבור זה. כתוב ככה בעבור זה, וכתיב בנינו זה, סורר ומורה, מה ללן פרט לסומה, אף כאן פרט לסומה. ובין סורר ומורה, שההורים שלו לא רואים אותו בעיניים, אז איפשהו הם לא יכולים להגיד מנו זה. הבן בשבילם הוא מופשט, אלא אם מפגש ישיר איתו, מפגש בלתי אמצעי. אז הוא גם לא יכול להיות בן סורר ומורה. באותה מידה, בליל הסדר, ושוב, זה כן מראה שהאמירות האלו איפשהו משוחחות עם הילד. אבל השיח הזה צריך להיות שיח שאדם יוכל לומר, מצא זו. בעבור זה עשה השם לי. אין לך יכולת לחזור אל הקונקרטי, אין לך יכולת לחזור ולפגוש לו באופן בלתי אמצעי, אינך יוכל לומר את האגדה, ומדברי הגמרא בהמשך נראה משהו פלאי יותר, שלא רק שהוא לא יכול לומר אגדה, הוא גם לא, אולי פטור מלאכול מצה. כי הגמרא אומרת, ואמר רב מימר, שאלתינו לרבנן דבי רב יוסף, מי אומר את האגדה ברב יוסף? ואמרו רב יוסף. ומי אומר את האגדה ברב ששת? ואמרו רב ששת, והם היו עברים. איך זה יכול להיות? ועונה הגמרא, כסתיו ורבנן, תשובה ראשונה, בצר מזמן הזה דרבנן. מכיוון שאכילת מצה היא דרבנן. אז לא חיה, אין חובה לומר מצה זו, שאנו אוכלים. אז סומה, דרבנן, יכול להגיד את המגיד. שמתם לב שיש פה איזה מעבר מוזר? אמרנו שהחובה להגיד היא מדין המגיד. מה זה קשור למצד הוראית המצד רבנן? זה יכול להיות קשור לחובת אכילת מצה. אם חובת אכילת מצה היא מדוראית, חובת אכילת מצה היא מדרבנן. למה הבא עתליה? תדעו אני, המגיד הוראית, המגיד רבנן. עד כדי כך, הדבר הזה בעצם מחבר אותי למשהו הרבה יותר משמעותי, כאילו שבסופו של חשבון יכול להיות שהחובה הזאת היא חוזרת לשאים למצה עצמה. לספר את סיפורה של המצה, ואם היא דרבנן, אז אני יכול, אולי חכמים לא חייבו אותי, אבל אם המצה היא דאורייתא, אז אני לא יכול להגיד את המגיד אפילו. כל המגיד, כל חובת המגיד, שלפחות על המצה, ואולי גם על הפסח שאיננו כבר קיים, תהפך להיות מדרבנן. ואין המגיד בליל הסדר, אלא חובת דרבנן. כי אין לי מצה דאורייתא, ואין לי פסח דאורייתא, ומרור דרבנן, מה נותר לי? מגיד מדרבנן. אין לה מגיד סיפור, אם אין לו קונקרטי לספר עליו. זה מה שאתם פשוט גמרא. זה מה שאתם פשוט גמרא. זה ממש פשוט גמרא, אין מה לעשות. פלא, נכון? אין חובת מגיד מדאורייתא, אם אין לי מצה דאורייתא. עונה הגמרא שסוברים החכמים, תשובה נוספת, שואלת הגמרא, אבל כל מיני תקון רבנן כדאורייתא תקון, אז אם את רבנן אמרו לדומה לדאורייתא, אז מה הועילו חכמים בתקנתן? אז מה איזה דרבנן? אני רוצה שזה יהיה דומה לדאורייתא, ועדיין אני רוצה שיהיה זה, שיהיה מפגש. עונה הגמרא תשובה אחרת, באמת אולי לא צריך זה. הלימוד מבין סורר ומורה לא הכרחי. ואולי באמת אין חובה לומר זה כחובה דאורייתא. לא יהיה חובה. ואפשר להפוך את זה לחובה מדרג ב'. עניין, לכתחילה, אבל לא חובה גמורה. עוד?
בסדר? אז זה אולי, בעצם אולי פה הגמרא בדעת רבי יוסף ורב ששת עושה נסיגה מחובה את העוצמה שהתאונה בתוך הזה של הסדר וקצת מורידה דרג. ואכן, אכן הראשונים טוענים שחלקם הגדול טוענים שרבן גמליאל אומר כל שלא אמר שעושה הדברים האלו לא יצא ידי חובתו, לא כפשוט. ברור שיצא ידי חובתו, אבל לא כלחתה, לא כתיקונה. אבל לא להגיד שהוא לא יצא בכלל. מה, לא יצא ידי חובת אכילת מצה אם לא אמרתי את זה? או לא אמר, יצאתי ידי חובת המגיד אם לא אמרתי את זה? באו ראשונים וניסו לרכך את כובד הדין שיוצא מרבן גמליאל. ובאמת, אם הולכים עם הרציונל הזה בסוף, הוא רציונל כבד. הוא רציונל שנוגד בהרבה מובנים את התפיסה שלנו של המגיד. תפיסה חופשית, מופשטת, אבסטרקטית, במובן מסוים, ולא מעוגנת במלוא העוצמה בתוך הפיזי, ועולה לגמרי מתוכו. אני אומר עוד אמירה אחת על הזה הזה. תלכו לאסוף בעמוד האחרון, יש לכם את הזה והאצבע. אז יש בהנחה הזה של הזה, ניתן להבין אותו בכמה דרכים. אז בינתיים כל הקונטקט הזה אפשר להבין כאיזשהו אולי תפיסה כזאת שסיפורים, שהיהדות זה לא סיפורים, היהדות היא חיים שעולים מתוך המעשה והמעשה הולך סיפור, אבל הוא חייב גם לשוב אליו. וכל המופשט הוא בעצם נטול שורש, הוא נטול גוף. בסוף הגוף הוא הסיפור ואליו צריכים לחזור המילים. ואם המילים הופכו להיות מופשטות ומותקות, אז הן הופכו להיות מילים דמיוניות. ומילים דמיוניות יכולים לייצר קהילות מדומיינות, דרעה מדומיין, צריך לתת כל מיני דברים. השיבה אל הגוף, השיבה אל הממשי. ומתוכו הכל צומח. זה משהו מאוד חזק. ובהקשר הזה, דווקא הממשי הזה, הוא התיקון. ואולי הוא התיקון לבן הרשע. בן מסוים כאילו. הבן הרשע הוא תולדה של סיפורים, של עולמות מדומיינים. חוסר חיבור לקונקרטי, חוסר היבלעות בתוך הקונקרטי. יש לנו באמת, הארי מציע שיש בעם היהודי בכלל שתי פרצופים. פרצוף, קורא לו הרחלי, היותר מחובר לממשי ולקונקרטי, והפרצוף הוא קורא לו הלעתי, היותר שייך למופשט, לאבסטרקט, למדמה, לדמיוני, למחשבתי, להגותי, והוא בסוף אומר אמירה חריפה שבליל הסדר בולעים את לאה בפנים. אנחנו לא רוצים את לאה, אנחנו רוצים רק את רחל, כשלאה נבלעת בתוכה. אנחנו רוצים לשתות את המדמה הזה לפיזי. רוצים שיתפח לפיזי ויחזור לפיזי. כי אם לאה תלוי ביציאת מצרים בלאתיים, לא היינו נגלים. לא היינו נגלים. אפשר כן, אפשר לא, אפשר לחשוב, אפשר כל מיני דברים. בסוף, הגאולה עולה מהצמיחה מתוך הפיזי והשיבה אל הפיזי. המופשט והאבסטרקט יכול ללכת לכל מיני מקומות, ולא בהכרח שהוא יוחז בחיים. מין דילמה, זאת אפשרות אחת לחשוב על המהלך הזה. אפשרות אחרת לחשוב על המהלך הזה, כי הוא מהלך שמחזיר את המבוגר אל הילד. וזה מהלך שמכיוון אחר די דומה, הילד אחוז עדיין בממשי, ומתוכו לאט לאט הוא שואל את השאלות. מבוגר כבר הגיע לעולם המופשט, והוא מייצר לעצמו עולמות מופשטים.
העולם של המופשט, של המבוגר, הוא עולם שבסוף לאט לאט מוחלש. הוא עובר לעולם ייצוגי, עולם חלופי, עולם של סימבולי, במקום העולם הממשי. והילד שלנו מחזיר אותי לשאול על הממשי, וגורם לי לשוב אל הממשי. ואם אני לא אשוב אל הממשי, בתוך התשובה לילד, לא, יצאתי את החובתי. והשיבה אל הממשי היא שיבה שמחזירה אותי בעצמי, לראות עצמי כאילו אני יצאתי ממצרים. היא גורמת אל ההיסטוריה, אל הזמן המופשט, להפך לו את הזמן נחווה העכשווי. ובתוכו אני גם אולי יכול לשיר את שירת הללויה, אחרת לא. היכולת לחזור ולחפות את פלא החיים היא רק דרך השיבה אל הקונקרטי והיציאה מהקונקרטי, שזה חסדו של ילד. ובהקשר הזה, התהליך הזה הוא תהליך שחייב להיות באינטראקציה עם הילד, ודווקא הילד שהוא עדיין לא עבר לגור בעולם התשובות, בעולם המשמעויות המופשטות, בעולם הייצוגים. הוא עדיין, יש לו שתי אפשרויות, או שהוא לא יודע לשאול, אז הוא לגמרי בתוך הממשי, או שהוא יודע לשאול, הוא במעבר. במעבר. הוא מתחיל לעבור בין עולם הילדים לעולם המבוגרים, ותמיד אני בוכה על השלב הזה. אני בתור מבוגר, תכנות לתשובות, ואני נשאר לתשובות גרועות ביותר לשאלות של ילדים. ושאלות שלהם הרבה יותר טובות מכל התשובות שאני נותן. מה לעשות? בסדר? כל הלמות שיש להם, אני עונה תשובות, שאני יודע שהיה עדיף לי לשתוק, אבל אין לי ברירה. בסדר? ואני חוטא בחטא הקדמון של תשובות של הורים לילדים. אבל בסוף איפשהו התשובות שלהם מעוררות אותי, השאלות שלהם מעוררות אותי בתשובות שלי מחדש לחזור לתוך חוויה עכשווית להתרחשות התמונה. ובהקשר הזה אפשר לחשוב על דבר נוסף, שהילד בסוף מסמל את הגאולה. הגאולה בסוף היא לחזור אל הממשי, לחזור לחוויה הבלתי אמצעית, יכולת לגשר את כל המופשט מחדש לתוך חוויה נצחית ובלתי אמצעית. וזה אפשר לראות בחלק המשמעות של הזה. הגמרא אומרת בתענית דף למד א' עמוד א', מה מולה בירה? עתיד הקמר הבלעזר, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול הצדיקים, והוא יושב ביניהם בגן עדן וכל אחד מראה באצבעו, שמר ויאמר ביום ההוא, הנה אלוקנו זה, קיווינו לו ויושענו, זה השם, קיווינו לו, נגילה ולשמחה בישועת. אז הקדוש ברוך הוא עושה מחול לצדיקים, והצדיקים, תמיד אומרים את דרך הסיפור, הם רוקדים במחול הזה. מה שיפה במחול, שאתה רואה את המרכז מ-360 נקודות, וכל פעם זה משתנה, פעם זה מכאן, פעם זה מכאן, פעם זה מכאן, ואז בהתחלה היית חבדניק, רואה את אלוקים וכל דבר חבדניק, והיית שעמדת בפינה של הרב קוק, היה אלוהים הנראה כמו הרב קוק, וכשאחר כך התקדמת למגיד, וראית את הדרך המגיד, וכן הלאה וכן הלאה, זה כמו הרמב"ם, אבל עברת את כל הנקודות, ואתה רואה שאלוהים נמצא שם בכל הנקודות, ואז הבנת שאיך נקרא לו, כמו הרב קוק, כמו הרמב"ם, זה לא עובד, לא נשאר לך אלא לומר זה, ולהצביע. לכן בסוף המחול לצדיקים, שהם יצביעו באצבע ויגידו, זה אלוקינו, זה קיווינו לו ויושענו, ולא נתרנו אלא להצביע עליו באופן בלתי אמצעי, מעבר למילה. ובהקשר הזה אפשר להבין את כל הסיפור ליל הסדר כסיפור שמחזיר אותי אל הזה, כן? שמרתם את המצות כי בעצם היום הזה, והיה בעצם היום הזה, והגעת מנך ביום ההוא לומר בעבור זה, ואמר ביום ההוא, הנה אלוקנו, זה, קיווינו לו ויושענו, זה השם, קיווינו לו, נגיד לנשמחה בישועתו, ואין, בעבור זה עשה השם לי, בעצם, מעצם מעין ראייה שראתה שפחה על הים אשר לא יחזקאל בן בוזי, יכולת לפגוש מפגש בלתי אמצעי את החיים, ולחוות ולטעום את העם הזה, בתוך המילים, בתוך הסיפורים, בתוך המפגשים שקוראים לנו, בתוך הממשי עצמו, שנפתח, נדבר וחוזר להיות פשוט, כמו המצה הפשוטה. אז שיהיה לכם יפים.